איתנו עכשיו בשידור חי חברת הכנסת סתיו שפיר מהמחנה הציוני. שלום לך, גם את נמצאת בוושינגטון בוועידת איפאק. נכון, בוקר טוב. בוקר טוב. היושב ראש הרצוג כבר עזב שם. איך את התרשמת? האם ההבטחות שירעיף ככה בשפע טראמפ על ישראל יצליחו להעביר את הקול היהודי המסורתי עבור הדמוקרטים, או את חלקו לפחות, אל הרפובליקנים, אל טראמפ? תראה, אנחנו ראינו ערב, ממש ערב, כשמועמד אחרי מועמד עלו על הבמה ועשו הכל כדי לזכות בתמיכה של הצופים באיפק, באמת חוץ מלשלוף גיטרה ולשיר ירושלים של זהב על הבמה, ממש שמענו את כל הדברים שאנשי איפק היו רוצים לשמוע שם. העובדה היא ששעות ספורות לפני שהנאום של טראמפ הוא אמר דברים אחרים לחלוטין במסיבת העיתונאים, על כך שאולי ישראל תצטרך לשלם על התמיכה שהיא מקבלת מארצות הברית. על הסיוע הצבאי. אמירות, בהחלט. והאמירות הסותרות האלה הן אמירות שכמובן צריכות להדאיג אותנו, מה גם שהן לא מגיעות, התמיכה ששמענו, החד משמעית ששמענו היום בערב, היא לא נמצאת בוואקום. שמענו גם אמירות אחרות של טראמפ לאורך הקמפיין שסותרות את התמיכה הזאת בישראל, ואנחנו צריכים להיות זהירים. הדבר השני שלגביו אנחנו צריכים להיות מאוד זהירים, ואני רואה את זה ביומיים שהייתי כאן באיפק והשתתפתי בפאנלים והקשבתי הרבה מאוד בעיקר לדור הצעיר של הארגון, אני חוששת מאוד שאנחנו לא מכינים אסטרטגיה רצינית לגבי מה יהיה איפק ומה יהיה בכלל, מה תהיה התמיכה היהודית שאנחנו נקבל כאן בארצות הברית בעוד 10 שנים ובעוד 20 שנה. טוב, איפק הוא שדולה פרו-ישראלית, כלומר הוא תמיד יהיה בעד ישראל, את לא בטוחה לגבי הצעירים, אולי הם גם לא היו חברים באיפאק ולא התעסקו עם הארגון הזה בכלל. השאלה אם היחסים הגרועים בין אובמה לראש ממשלתנו נתניהו ימנעו מיהודים רבים מלתמוך בהילרי קלינטון, שכמובן היא ממשיכת דרכו של הנשיא הדמוקרטי שמסיים את תפקידו בינואר 2017. השאלה הגדולה שאנחנו רואים כאן היא שאנחנו, ולזה אני מתייחסת, אני מתייחסת לצעירים, אני לא מדברת על היחס שלהם לאיפק, אלא על היחס שלהם לישראל. כן. והיחס שלהם לישראל, ואתה רואה את זה בכל שיחה עם אנשים ממש בגיל שלי, שנמצאים עכשיו, הם סטודנטים, הם עכשיו בעבודות הראשונות שלהם כאן, אנשים שבעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה, הם יהיו הפרטנרים שלנו בקרב מקבלי ההחלטות האמריקאים, והם מתרחקים מישראל. איך לקרב אותם? יש לך איזה פתרון, משהו שחשבת עליו תוך כדי השיחות איתם? מה שברור הוא שהפתרון הנוכחי של ממשלת ישראל למאבק ב-BDS ולמאבק באוניברסיטאות לא עובד. הוא פתרון מתגונן, הוא בא ומנסה להצדיק את ישראל בכל מיני דרכים, במקום להקשיב לצעירים האלה, במקום ולתת להם את מה שהם... למה הם מתרחקים בעצם? כי זה לא מעניין אותם? או שיש להם ביקורת על המדיניות הישראלית או על משהו אחר? תראה, הם עומדים בכל אוניברסיטאות מול קמפיינים פרו-פלסטינים, קמפיינים של ה-BDS, כשהם בידיים שלהם כלים אמיתיים להתמודד איתם, בראש ובראשונה, זה מחולק בשני חלקים. החלק הראשון הוא יוזמה ישראלית. ברגע שאין יוזמה ישראלית אל עבר פתרון מדיני, כשנראה שישראל עומדת משותקת, מבלי לנסות באמת להתקדם, מבלי לנסות באמת להכריע בשאלות המרכזיות על החיים שלנו כאן, כשבראש ובראשונה זו שאלה של ההיפרדות מהפלסטינים, אז עומדים פה אנשים שהם הם, הם תומכים טבעיים שלנו, הם אמורים, הם שותפים אמיתיים שלנו, הם חלק מאיתנו, ועומדים שם בלי כלים אמיתיים כדי להתמודד עם הביקורת שהם חוטפים. והדבר השני הוא התרחקות, מערכים ליברליים אוניברסליים שהחבר'ה האלה מאמינים בהם, כפי שאנחנו מאמינים בהם, אבל הם רואים את ישראל הולכת ונאטמת בפניהם. כן, חייבים לחשוב על זה. אמירות... אנחנו נסתפק. כשהם שומעים אמירות גזעניות, כשהם שומעים אמירות שמדירות פה מיעוטים, כשהם שומעים את הפחד הזה שניכר יותר ויותר בשפה, בטרמינולוגיה של השלטון הישראלי, הם הולכים ומתרחקים, ואנחנו חייבים להבין שיש פה בעיה אסטרטגית אמיתית, ובעוד 10 שנים, אני לא יודעת אם אנחנו נראה את העוצמות הגדולות שראינו היום בכנס של איפאק בכמות התמיכה שאנחנו מקבלים. סתיו שפיר, אני מאוד מודה לך על הדברים הללו. לילה טוב בוושינגטון. לילה טוב ובוקר טוב לכולכם. תודה, ועכשיו למוקד התנועה. תודה, בוקר טוב. באלון צפונה יש עומס מיוספטל לדובהוז.